טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית של ריקלין ושוט, ערב טוב לרונן שובל, מייסד השווה של אם תרצו, ערב טוב לדורון כהן, עורך מעריב. מאחורינו יש הפגנה של מתנגדי חיסונים. אני רוצה להתחיל איתכם, לפני שאני אשאל אתכם מה שלומכם וכולי, בואו נתחיל עם התמונה הזאת, כדי שתבינו את המצב, בעיניי זה אולי תמונת היום, תמונה שצילם פה בחור בשם יואל חסיד, זו תמונה שצולמה לפני מספר דקות פה בהרחבה של כיכר התרבות. רונן, טלאי צהוב, חיסונים, התנגדות, תסביר לי מה אני לא מבין, איך הגענו מנס עולמי שישראל מתחסנת לטלאי צהוב? אתה מבקש ממני להסביר דברים קשים מדי. טלאי צהוב זה באמת... אמרו לי שאתה דוקטור לפילוסופיה. זה הפרעה. כדוקטור לפילוסופיה אני מגדיר את זה כהפרעה. בסדר? דורון. תראה, יחסית למה שראיתי אתמול כשהתעוררתי בשבע בבוקר בטוויטר, זה עוד עדין. אני התעוררתי... אני בכלל ממליץ לא לפתוח את הטוויטר לפני 1:12 בצהריים, כי זה כמו לאכול שווארמה בשבע בבוקר, לפתוח את הטוויטר. בלחץ דם. וזה מטורף. ראיתי שם הפגנה של חיסונים ש... הנואם המרכזי מדבר על גבלס, הקהל חושב שהוא מדבר על נתניהו, ואז הוא אומר להם, הוא קרוב לגבלס, הוא קרוב, וככה הם עושים את האינטראקציה בין החיסונים לבין גבלס ובין נתניהו, פר, חשבתי שראיתי הכל בחיים. אני אגיד ככה, יש כלל בטוויטר, אם אמרת, שכשברגע שמישהו מציין שואה, הוא יפסיד את הדיון. אני חושב שזה דרך, התמונה הזאת אומרת אותו דבר. אתם יודעים מה, אנחנו לוקחים את זה אולי דורון, לחלק שיותר נוח לנו, לקיצוניים, טלאי צהוב, גבלס וכל הטירוף הזה. אבל תשמעו, יאיר לפיד, מועמד לגיטימי לראשות ממשלה, אמר שלא צריך לשמור על הסגר פחות או יותר, כי מי מקשיב להוראות של ממשלה כזאת, מה פתאום שתשבו בבית? כי... ועוד אנשים יחרו אחריו במחנה של השמאל, נתניהו לא רוצה שיצאו להפגין נגדו, הפגנות באלפור, שכמובן רק תורמות לליכוד מנדטים. תשמע, זה מיינסטרים פה, שגם בתקשורת, היו אנשים רציניים, שהתנגדו לחיסונים. תראה, יאיר לפיד הוא למעשה ראש אופוזיציה, ואני יכול לקבל את זה שהוא אומר את הדברים האלה, זה כמו שפרס אמר אז על בגין, אתה הולך להפציץ את הכור בגלל בחירות, ואני אדבר עם מיטראן ש... זאת אותו הדבר, לא להתחסן על סגרים. תראה, שוב... ונפשנו הדבר, באמת, זה לא פוליטיקה. אני רוצה להגיד לך משהו על מתנגדי החיסון. משהו מאוד מאוד פשוט. החיסון לא מדבק. אם אתה לא רוצה להתחסן, אל תתחסן. למה אתה מטיף לאחרים לא להתחסן? החיסון לא מדבק. מי שמתחסן לא ידביק אחרי זה מישהו. המגפה, הנגיף, מדבק. מדבק. אז אתם לא רוצים להתחסן, שבו בבית. למה אתם צריכים להטיף לאנשים אחרים? מבחינתנו, לפחות עכשיו בבניין הוא הפוך. כי הם שמים עומס על מערכת הבריאות. ולכן צריך להיות דבר כזה. אתה לא רוצה להתחסן? אלן וסלן, אבל מה חוק הבריאות לא חל עליך? כמו שאם אתה עכשיו לא תנהל את האוטו, הביטוח לא חל עליך? כן. אותו דבר אם אתה לא, עכשיו לא רוצה את חסר. אני בעד זאת. אז כך, אז, תבוא לבית חולים וזה יעלה לך כמה שזה עולה. מה שמרתיח פה את הדבר שמטיפים, זה כבר פה, אתה יודע, הם זה הפוך על הפוך. בואו נעבור לציוץ הבא, מוסי קדימה. בואו, קוראים פה עוד דברים מעניינים היום, אולי דורון. כן. דינה זילבר, בוא, תשמע, בוא, אתה יכול לקרוא? כן. קדימה. ציוד של יותם אייל, זילבר כמגישה תהיה להיט, אין לי ספק בכך, מי שהצליחה במשך שנים לתפוס כותרות כמשנה ליועמ"ש, בוודאי לא תיפול כמגישה ברדיו, והאמת שזה גם הרבה יותר מתאים לה, ברדיו אנשים יודעים שיש דעות למגישים ובוחרים אם להקשיב, או לא, או לא, זה בלי פסיקים. כן. לא מדינה שהיועמ"ש יכול לכפות עליה חובת הקשב. וכמובן, מה הקשר לצה"ל? בואו נראה עוד ציוץ על דינה זילבר, כי... ואז נפתח איזה דיון קטן. אוקיי. מוסי, יש לנו אותו? לגבי המעורבות שלה, כי אני רוצה לקשור את זה, כמו ש... הנה, שימו לב. בבקשה, רונן. דינה זילבר ב-2017 אסור להפסיק את המנגינה של גלץ. דינה זילבר ב-2021 מקבלת תוכניות שביעות בגלץ. אני רוצה להגיד, היא לא סתם אמרה איזו אמירה כללית, היא עמדה בראש ועדה, ובסוף הם החליטו שאסור להפסיק את המנגינה הזאת. אני יכול גם תוכנית בגלץ? לא. אין לך כל אמיץ. הבנתי. אתה לא אמיץ מדי. אתה לא אומר מה שהברנג'ה אומרת. תראו, נתניהו עומד על סעיף שאני לא מצליח להבין מהו, זה התחיל שוחד, אחרי זה פתיחת דלת, קידום, אני לא הבנתי מה בוואלה. דינה זילבר, מהמקפצה. למה היא מקבלת תוכנית בגלץ, דורון? קודם כל אני לא יודע, אבל אני אגיד לך משהו. מה אתה לא יודע? אני אגיד לך משהו. פחות מפריע לי זה שהיא מקבלת, שתקבל. אבל תנו גם לאחרים להתבטא.
תנו גם לברדוגו להתבטא, ואל תעלו על בריקדות שאנשים מהצד השני, הראל סגל, ברדוגו, או אנשים ימנים מקבלים פינות ותורים בגלץ. תנו לכולם לדבר. אל תעלו על בריקדות שאנשים שלא חושבים כמוכם מקבלים תוכניות. אני בעיניי זה חלק מהרחבה של תחום השיפוט. הם פשוט איבדו את הגבולות שלהם. אנחנו רואים מה קורה עם ליד בן ארי, עם הכמעט 30 תשובות, אין לי מושג. אבל הם החברה הטובים. הם ישראל היפה. הם הטובים? מה אתה רוצה מהם? ואיזה ישראל אתה? איזה ישראל אתה? אני הייתי בישראל. שגדל בדרום תל אביב? אני הייתי בישראל היפה. היום אני כנראה שלא. אתה מרגיש תגובות אגב שליליות? ברור. איזו שאלה. אתם יכולים לדבר על זה תוכנית שלמה. שמה? תן דוגמה. תראה, אני אגיד לך משהו. מישהו אמר לי השבוע שאני הפכתי להיות קיצוני. ועכשיו, זה בן אדם, כן, זה בן אדם שמשווה את נתניהו להיטלר, לצ'אוצ'סקו, לאסד, ואני בסך הכל, מה אני אומר? תשמע, אני כהניסט? לא. אני אומר שצריך לעשות טרנספר לערבים, חס וחלילה. אני שיניתי דעותיי, דעותיי נשארו פחות או יותר, אני בעד סיום הסכסוך. פשרתי אוטריאלית וכו'. אני הכל, נשארתי אותו דבר. אני בסך הכל אומר, נתניהו הוא לא השטן. יש פה, תבקרו אותו, אני האחרון שיגיד לא לבקר אותו, אבל יש פה גם דברים חיוביים, הוא לא השטן והוא לא היטלר, אז אני קיצוני, אתה מבין? עכשיו, בוא נגיד לך משהו, פעם הם היו מנתקים איתי את הקשרים, היום אני מנתק איתם. אתה רציני? כן, אני לא רוצה לדבר עם האנשים האלה. אם הם חושבים שאני קיצוני על זה שאני מציג דבר כל כך מתון, שיהיו בריאים. אבל דור, מה שאני אספר? אתה לא, אתה מתון, כי אתה לא ביביסט. אני חי טוב מאוד. אז אתה בסדר גמור. אתה היום, תשמע, אתה נקבע. אני וגם לא. כן, תשמע, זה הכל. אני אומר, אני יודע שאתה ימני. אני אומר מבחינתם, אבל, היום מה שקובעים, תשמע, לי לפני מספרים קראו לי פה, שני אנשים ראו אותי ברחוב, קראו לי נאצי. כן. למה אני נאצי? לא בגלל יהודה ושומרון, לא כלום. אני נאצי כי אני תומך בראש ממשלת ישראל נתניהו. על זה קיבלתי נאצי. אז אתה יכול להרגיש טוב. קודם כל תודה שאני, אני באמת מרגיש טוב. כן, אני מפרגן לך. תודה. אבל אני רוצה להגיד שבעניין הזה, דורון, מה שחשוב, זה מה שקורה, זה שהשמאל, לא רק השמאל, בעצם כל המערכת הפוליטית עברה כל כך שמאלה, שברגע שאתה נשארת לעמוד במקום, אז אתה כבר, אתה לא יכול להישאר. זאת אומרת, השמאל עבר, תראה מכאן מפלגת העבודה. יש מועמדים שם שאתה, איפה זה ואיפה רבין? זאת אומרת, אתה רואה שהיום את המערכת כל כך זזה שמאלה, שאם אתה רק נשארת לעמוד במקום, ואנחנו רואים את זה אגב גם על אינטלקטואלים אחרים, גדי טאו, אפילו אפשר עכשיו על הרבה אנשים, שפשוט המערכת ברחה להם שמאלה, והם נשארו איפה שהם עומדים, ואז עכשיו הם הקיצונים. האסון של האנשים האלה, שהם הזדעזעו מאביגדור אסקין, ומכל האנשים האלה של הפולסא דנורה, שעשו לפני רצח רבין להבדיל. היום אני מסתכל עליהם, מה ההבדל בינם לבין אביגדור אסקין? אין הבדל. אני לא קיבלתי, חזק דון, אני לא קיבלתי את זה אז, אני חשבתי שזה הספסוף מימין, והיום אני חושב שזה הספסוף משמאל. אני הייתי בן אדם מתון, נשארתי בן אדם מתון, אני בעד ביקורת נוקבת נגד נתניהו, אני בחיים לא צנזרתי שום מאמר נגד נתניהו, אני חושב אבל שאנחנו צריכים להיות מתונים. יש דברים רעים, יש דברים טובים, אפשר לא להצביע לו. החיים מורכבים, יש גם שחור וגם לבן. אבל לא צריך להגיע לשואה ולנאצים ולצ'אוצ'סקו. השוואה הזאת לגבלס, יום אחד אני אבין אותה. היא באה גם ממקום מאוד מסוים. אבל בסוף הם אומרים שאני קיצוני. בינתיים שאנחנו מתווכחים פה על חיסונים, ואנחנו מתווכחים ביבי, לא ביבי, שזה קצת משעמם לפעמים את הפעילים, בדרום קובעים עובדות. בואו תראו מה קורה. לא רק עובדות, קוראים שם דברים מחרידים. בבקשה, מוסי. בבקשה רון. הבעיה, אומר רן שריג, הבעיה הפלסטינאית היא משחק ילדים לעומת הבעיה הבדואית שמטילה אימה בדרום הפרוע. די לראות בהם תרבות עתיקה וקסומה שיש להתיר לה לשמור על מנהגיה. רק התערבות צבאית והחלת החוק הישראלי, חוק חינוך חובה לילדים, תשלום מיסים, מלחמה בהפרות בנייה. רוצה עוד אישה? ירדן או מצרים מחכות לרע. רק ככה. כן, תראו, בדרום קוראים הקבץ של אירועים. יש לנו את הציוץ על מגדל המים בשדה בוקר, מוסי, תשימי אותו גם. יש לנו את הפריצה לנבטים, יש לנו את הפריצות לבסיסי צהל בדרום. בואו נראה, זה ציוץ בעיניי, שאולי סמלי על הכל. שדה בוקר, מקום מושבו שהיה, של דוד בן גוריון, שאמר שבנגב יבחן עם ישראל, כן? ואפשר לראות פה בתמונה את הצלבי קרס. צלבי קרס, אנחנו רואים את הצלבי קרס, את הפריצה לנבטים, את האונס המחריד של שלושה בדואים שנסו נערה בת 10 בדרום. אתה יכול להתייחס לזה, נייחד לזה אייטם שלם. את הגנבות, את הפריצות, את ההשתוללויות בדרכים. ואני שואל אותך, רונן שובל, ואתה יודע מה? אם תרד על נתניהו ותרד על ממשלת הימין, אני אגיד לך שאתה צודק. אתה צודק. אין משילות.
בלגן מטורף, ואפשר לספר סיפורים עד מחר? אני אגיד לך מה נזכרתי. אני נזכרתי בשמעון ולוי. בשמעון? שמעון ולוי. אוקיי. שמעון ולוי בסיפור עם דינה. שכם. בשכם. ויש שמעון ולוי ויכוח עם יעקב אבינו, האם מה שהם עשו טוב או לא טוב. נכון. ואם מסתכלים טוב בפסוקים, בסופו של דבר רואים ששמעון ולוי צדקו. נכון. הם צדקו. אנחנו רואים את זה, כי בסוף אלוקי אומר לי יעקב, אחרי שהוא מטיף להם, הוא אומר להם, בוא לבית אל, תתפלל. אתה שכחת מה מקור הכוח שלך. וגם בעיניי, בסדר הצופים. הוא אומר להם, אתם פחדתם, עכשיו ירדפו אותנו, ירסו לנו את החיים, ורואים שאחר כך מסתובבים בארץ, ויורשים אותה, והכל בסדר. וברגע שהם הצליחו להטיל את חטיתתם על תושבי שכם, כל הארץ פחדה מהם ולא התעסקו איתם. מה שקורה זה שאנחנו איבדנו את ההרתעה, איבדנו אותה מול החמאס, איבדנו אותה בנגב, והתוצאה של זה זה שבורחים מהמשטרה לתוך בסיס צהל. אנחנו, זה בדיוק היה לי עכשיו התכתבות עם יעל שבח על זה. האונס הוא אונס, הוא לא רק אונס מיני, הוא אונס על רקע לאומני. זה פרקטיקה שאנחנו רואים אותה אצל דש, ופרקטיקה שראינו אותה אצל אורי אנסבכר, שם יקום דמה, ופרקטיקה שרואים אותה כל יום באוניברסיטה העברית, בהר הצופים, של הטרדות מיניות על בסיס לאומני. וכל עוד אנחנו לא נשתית את הריבונות שלנו, בסגנון, סליחה לביטוי שמעון ולוי, כי אין לנו ברירה אחרת, אז ירדפו אותנו. ואנחנו חייבים להכיל את הריבונות שלנו, אין לנו פריטרון אחר. תשמע, תשים לב שמי שצייץ את הציוץ הזה, וזה מעניין מאוד, וזה לא מקרי. זה רן שריג, זה לא מישהו מהימין. זה לא מישהו מהימין, זה מישהו מהשמאל. ופה תמון הכל. למה? כי הימין היום מזוהה על ידי כפשיסט, ולכן הימין לא יכול לעשות שום דבר. כי ברגע שהימין יצא למלחמה, so called, במרכאות נגד הבדואים או נגד החמאס, ישר יקום השמאל ויגיד, מדובר בפשיסטים, מה אתם עושים, אוי ואבוי. ולכן באופן פרדוקסלי, מי שיכול לטפל בבעיה הזאת, זה השמאל. כמו שהשמאל יצא לרוב המלחמות, למשל במבצע עופרת יצוקה, אף אחד לא קם, אתה מדבר על מלחמה, כל אנשי הרוח לא קמו והקימו כל צעקה, כי זו הייתה ממשלת שמאל. ולכן יש פה עניין שאם הימין ינסה לטפל בבעיה הזאת, ישימו את הימין בפשיזם, ובאופן פרדוקסלי השמאל יכול לטפל בבעיה הזאת. תשמע, אתה מדבר על מלחמה, אני רוצה שתדעו שאחד מתרחישי ייחוס של הצבא הזה, שחוליות או חוליה של הפזורה נכנסת בבסיס נבטים, שאולי בסיס צהל, חיל האוויר היום הכי חשוב שיש למדינת ישראל, ויורה שם ועושה דברים שמונעת מישראל, זה כבר מתחיל להיות איום אסטרטגי. היה על זה אפילו איור באחד העיתונים השבוע. ואני שואל אותך, רונן, ודבר פתוח, איך הגענו למצב הזה? שינו את הכניסה לבסיס נבטים, כי פחדו מהבדואים בדרך. מה, זה ראש הממשלה נתניהו, זה המשטרה, זה הפצר, זה הרמטכ"ל, זה אתה ואני. מי אחראי? אני חושב שזו אחריות מתגלגלת של הרבה שנים, שכאשר התחילו עם עבירות קטנות, הם הפכו לעבירות בינוניות, שהפכו לעבירות גדולות, והיום אנחנו מגיעים למצב של אנרכיה. עכשיו, למשטרה ולצבא יש ריבונות על הפעלת הכוח. ואם הם לא יעשו את זה... הם לא. לא, אבל מה שיקרה... הם לא יעשו את זה, מה שיקרה... מה שיקרה בסוף, זה שאנשים ייקחו את החוק לידיים. זה מה שיקרה, זה דינמיקה שמתרחשת. אתה מתאר לעצמך ממשלה של נתניהו, בנט, בן גביר, סמוטריץ'. אם אריאל שרון יכול היה לעשות את ההתנתקות, שיגייסו את הצבא, ועכשיו יגידו, יעשו חוק צבאי. הוא לא אומר משהו, יעשו חוק צבאי. אריאל שרון יכול היה לעשות את ההתנתקות, הוא לא יכול לעשות מהלך חמיצי. שיעשו חוק צבאי, וידעו שמי שמחזיק נשק לא חוקי, לוקחים לו אותו, ומי שיש לו בית לא חוקי, עושים לו אותו, ומי שמחזיק אישה שנייה לא מקבל על זה. אבל רונן, אריאל שרון זה דוגמה מצוינת, כי כשהוא יצא למלחמה בלבנון, לא הייתה לו לגיטימציה, אבל שעושה את ההתנתקות. אז אם אתה מדבר, רגע, אם אתה מדבר על איפה ואיפה, בואו נראה את הציוץ של יותם זמרי. אני רוצה לחזור שנייה לעניין הקורונה ולפורים ולאליפות הספורט שמתקיימת פה. דורון, בבקשה תקרא לנו. באיזו חוצפה מישהו קובע לכמה אנשים מותר להתפלל מחוץ לבית כנסת, רחובות מפוצצים, קניונים נפתחים, תרבות חוזרת, שיבואו גם 5,000 איש להתפלל מחוץ לבית כנסת עם שמירת מרחק ומסכות. כשמצאו תלמוד תורה פתוח, חפרו על הילדים שלהם מול הילדים שלנו, אני מבין שהשופינג שלנו יותר חשוב מהאמונה שלהם. עכשיו תראו איזה מדינה הפכנו להיות. פורים, לא. אליפות של ג'ודו, עם מאות אנשים שמגיעים מחוץ, אז אנחנו יודעים שמסתובבות מוטציות מסוכנות, זה כן. קניונים ומסחר עומד להיפתח, תפילות בבתי כנסת, אנחנו היינו, איך צדים את החרדים. רונן, אתה בא מרקע כזה. למה? אנחנו לא מדינה יהודית.
אז פה אני כן רוצה להגיד, להחזיר אותך לחבר שלנו. חבר שלנו. אז נשמע. הכל, בקצה של כל משפט בעברית, יושב בנימין נתניהו ואוכל ג'חנון. אז... כי הוא מזרחי. אובדן הריבונות, זה אובדן המשילות, זה אותו דבר. זה הבלגן שיש בקורונה, שחוסר... באמת חוסר ההיגיון שיש פה בכל ההתרחשות עם הקורונה, זה אותו חוסר היגיון שמפעילים עם הבדואים. מה שקורה בסוף, אוכפים על החוק, על מי שקל לאכוף את החוק. אתה תסגור מרפסת בתל אביב, יבואו אליך בקלות. אתה תכנה בחניה לא טובה, יבואו אליך בקלות. נכון. אתה תגנוב אוטו ותיסע איתו לאיזה יישוב בנגב, נגמר הסיפור. מה שקורה, מפעילים את החוק על מי שקל לאכוף את החוק, ולא על מי שקשה לאכוף את החוק. ומי שאחראי לזה, עם כל הכבוד, לצערנו, זה חבר שלנו שישב בקצה של כל משפט. זה ראש הממשלה שלצערי לא לוקח אחריות ולא מוביל את התהליכים שמדינת ישראל כל כך צריכה. תגן על ראש הממשלה. יש פה שני דברים. קודם כל, שוב אני חוזר לזה שאין לו לגיטימציה, לכן הוא גם לקח... לא, גם זה לגיטימציה. מה זה לגיטימציה? מה זה לגיטימציה? מה, פורים, אסור... פסיכולוגיה, הוא לא יכול. מה זה לא יכול? מה זה אליפות הספורט הזה, דורון? שנינו אוהבים ספורט. מה אליפות הספורט הזה חייב? אני רוצה לגלות לך סקופ. שודו. אני אגלה לך סקופ מאוד מאוד גדול. תגלה. אז הכותרת לא נכונה, כי אין ממשלה ואין סגר. זו כותרת שקרית ביותר. אין ממשלה? אין ממשלה, אבל... ואין, זה לא ממשלה. השילוב בין בדיוק... נתניהו לגנץ זה לא ממשלה. זה בדיוק זה בגלל, בדיוק עכשיו, בגלל המנהיגות של נתניהו, שהוא נכשל. רגע, אני רוצה להגיד לך עכשיו משהו אחר. מה שטוב בנתניהו, הנה אתה רוצה שאני אגן עליו, אני אגן עליו, שהוא מבין שיש דברים שאי אפשר לפתור בכוח. למשל, חמאס. למשל, החרדים. אפשרת חמאס. למשל, עכשיו. ועוד איך אפשרת לכן, חמאס. לכן, ביום שנרצה לא. לנצח את החמאס, ננצח. לכן, הכל ברוח. לכן, אם אין לנו רוח שמאמינה, לא נצליח. אם יש לנו רוח שמאמינה, כן נצליח. בעשר השנים האחרונות, נתניהו, הוא אולי ראש הממשלה שנקט הכי פחות אלימות. הצלחנו? דור, למה בחומת מגן הצלחנו? למה בחומת מגן הצלחנו? פחות אלימות מכולם. למה בחומת מגן הצלחנו? אני שוב אומר, אני חוזר לדבר שאתה לא אוהב שאני אומר. נו. אין לו לגיטימציה. הוא לקח את גנץ איתו כדי שתהיה לו לגיטימציה. שימו לב, דורון כהן מגן על נתניהו יותר מכולם. בואו נעבור לסיפור למועצת העיתונות. אני רוצה לחזור לבית המשפט. רונן, אני... אין לי מה להגיד לך, אתה רואה שאני לא מתווכח איתך. תודה רבה. אני חושב שיש פה בעיה, אני לא מכחיש את זה, אני אוהב את נתניהו, אני אצביע לנתניהו, אני חושב שיש בעיה עם הריבונות והמשילות. בואו נראה את הציוץ הזה, רונן, בבקשה. של... יאיר טרצ'בסקי. כאמור, נשמטה הלסת. צבאה קבע שנשיא מועצת העיתונות ימנה נאמנים שיתפלו בעשרה מיליון שקח, שיועדו לחלוקת פרסים לעיתונים. הנשיאה דליה דורנר, שופטת עליון בדימוס, הסתירה ממועצת העיתונות את הפנייה, ומינתה לתפקיד את יד ימינה ומנכ"ל המועצה, כדי שידאג להזרים את הכסף למכון החדש שהיא מקימה. עכשיו אני רוצה לספר לכם את הסיפור למה שלא היוון. זה נראה לכם אזוטריה, אבל זה מאוד חשוב. דליה דורנר היא נשיאת מועצת העיתונות בישראל. היא קיבלה תרומה, 10 מיליון שקל בצבא של מישהו. התרומה נועדה, לפחות לפי דבר טרצ'יסקי ועוד אנשים, לתת כסף לעיתונאים, לתגמל אותם בכל מיני פרסים, ולפתח את העיתונות באופן כללי. דורנר אמורה לפרוש. מה היא עשתה? היא לקחה את הכסף והקימה ארגון מתחרה. והיא תמנה שם את האנשים עם המנכ״ל הנוכחי, אם לא עם המנכ״ל הנוכחי, ומשיכה הלאה. עכשיו, למה זה חשוב? כי זאת דליה דורנר, שהיא הייתה שופטת בבית המשפט העליון שלנו. דורון כהן, תסביר לי, שלטון החוק, שלטון הצחוק, על מי עובדים? על מי הם עובדים? דורון, תקבל פרס ממנה? אלה האנשים ששפטו אותנו? אני לא רוצה לקבל פרס מאף אחד, זה דבר אחד. למה אתה לא במועצת העיתונות? אני לא יודע. אני לא רוצה לקבל פרס מאף אחד. אני רואה מי... אני לא חושב שמגיע לך. אתה נעשית הקיצוני. תקשיב, לא מגיע לי. לא יודע. תומך ביבי. ואני רואה... לא קיצוני. אני אומר לך, אתה קיצוני. אני לא תומך. אני קיצוני במתינות שלי. כן, זה נכון. כן. תראה מה עושים לאבישי בן חיים. מתבטא במתינות. הוא אומר לכל אחד, אתה מתוק, אתה נבש, אתה קיצוני, אתה מפלג, אתה מסית. אני אומר לך, אני מתפלל, אני אומר לך פר, האינסטינקט הראשוני שלי שהציוץ הזה לא נכון. שהוא שקרי. לא, לא שקרי. אי אפשר להסביר את זה. לא שקרי. ציוץ אמיתי ונכון. אפשר להסביר את זה. וזה, אני אומר לך, אני אומר לך שזה עוד כלום לעומת מה שהיה באמת. אז מה שאני אומר, שוב, שיש אנשים שחושבים שהמדינה שלהם יכולים לעשות בה כרצונם, והם, איך אומרים, הצד היפה של... אז בואו נראה הצד יפה, אנחנו חייבים להספיק VTR קטן. בואו נראה VTR, כלומר, איזה סרטון וידאו. תראו על תדמיות מי שקרן ומי לא, ומה קורה באמת. קדימה, מוסי. ובן זוגה, ליאור שליין, ניסו לחלק את מפלגת העבודה למין דבר כזה מלוכני ששני בני זוג יהיו ברשימה בשריונים. האם נכון או לא נכון שביקשתם שריון לליאור שליין במפלגת העבודה? לגבי ליאור
שליין, התשובה היא לא. הוא מעולם לא ביקש שריון, כוכב טלוויזיה חשוב בתרבות הישראלית. מעולם לא ביקש שום שריון. לפי אותם מקורבים התקיימו לפחות שתי פגישות בביתו של טל זילברשטיין, יועץ אסטרטגי, והוויכוח היה בעיקר על מיקום לדברי אותם מקורבים, כששליין דרש לדבריהם מקומות מאוד קדמיים ברשימה. אוקיי, תראו, עשו מאורלי לוי שקרנית, אני יכול לנחש גם למה עשו ממנה, היא יותר, זה יותר קל, אני אגיד זה בבוטות, היא מזרחית, היא הבת של דוד לוי, אני נורא מצטער, אני ככה חושב, היא עצבנה אותם, מהקבוצה של לקבוצה שלך, החבר'ה שאני מכיר, מהצד של אבא שלי, אומרים נישט פינון זרה, אתם יודעים מה זה נישט פינון זרה? לא. לא משלנו. כן. דורון, אני לא יודע כמה פעמים אתה חווית את זה. שלום, אני מדבר על מרב מיכאלי, שנתפסה פה כנראה בשקר, לא שאני מאמין לדרוקר, אבל אף אחד לא הכחיש את מה שדרוקר אמר. כי אני רוצה לקשור את מה שאתם רואים על מרב מיכאלי למה שקורה בדרום. עוד מעט נעשה על זה אייטם שלם עם עקיבא ביגמן. לא שמעתם את ארגוני הנשים, לא שמעתם את מרב מיכאלי, לא את זהבה גלאון, לא את שלי יחימוביץ', לא שמעתם מילה. כשקרה משהו למסתננת, הרחובות פה בערו בתל אביב. כשקרה האונס המחריד הזה בדרום, דורון כהן, כל ארגוני הנשים וכל החברות הטובות האלה שותקות. למה הן שותקות? בקפריסין. קפריסין כמובן. למה הן שותקות? נו, זה כבר טריוויאלי, זה ברור מה שקורה כאן. נו, יש את הפוליטיקלי קורקט הארור הזה, ופועלים לפי זה, וזהו. אבל דורון, זה הלגיטימציה שאתה מחפש. אתה מחפש כאילו שהם יגידו לך שזה לגיטימי. עזוב אותך. אתה תקבל את הלגיטימציה מבפנים, לא מזה שזה מישהו שלא מסוגל לגנות אונס של ילדה בת 10 יגיד לך שזה לגיטימי. אתה רוצה לשמוע מה אני אומר לך? אני לא מתייחס כבר לדברים האלה, ולא, זה לא, פעם זה היה גורם לי לצאת בציוצים ולהתנגד, היום זה לא מעניין אותי. אני פיתחתי אדישות לקט הזאת ולתופעה הזאת. אני מדבר על ראש הממשלה, אתה אומר שהוא צריך לגיטימציה, מי מהם? מהחבר'ה שלא מסוגלים לגנות? לא, הוא אומר לך, יש לך בעיה. אתה יודע, אתה מכיר איך הם עושים, אתה זוכר מה אלה הרגשרון בלבנון ולבגין, אתה זוכר את זה? אני רוצה לשאול את השאלה, אדם, אני אפשט את הדיון כי אין לנו זמן. אתה רואה את נתניהו מצליח לעשות משהו במדינת ישראל, בקואליציה שיש את נתניהו, דרעי, אגודת ישראל, סמוטריץ' ובן גביר, אתה יודע מה יהיה פה ברחובות? אתה חושב שסתם הוא הולך עם לבני פעם אחת ועם ברק פעם אחת ועם לפיד פעם אחת? אתה צודק? באמת אתה צודק? זו נקודה. לא, אתה צודק. לנתניהו אין את כוחות הנפש לעשות מה שצריך לעשות. אתה חושב שאם הוא ינצח בבחירות, בוא נגיד שהוא ינצח בבחירות ויהיה לו 62 מנדטים של ימין, אתה חושב שהוא ילך לממשלת ימין? ברור שהוא ילך לממשלת שמאל. הוא לא ילך לממשלת ימין, כי יש להם כוח והם יעשו לו דה-לגיטימציה, ובכל העולם יהיה כתוב שישראל הפכה למדינה פשיסטית. זה לא העניין, הסיבה שנפנה שמאלה, בגלל שהוא צריך את הלגיטימציה הנפשית שלהם פנימית. זה השאלה אם זה רק נפשית, או תראה מה קרה לכל ראשי ממשלה שהלכו נגדם. אתה צריך להבין. ארבע ראשי ממשלה לדעתי, או שלושה ראשי ממשלה האחרונים, הועמדו לדין, או אוימו בעמידה לדין. רונן, המוסדות בידיים שלהם. אמנם אני הייתי צעיר מאוד, אבל אני הייתי בחול כשהייתה מלחמת לבנון. מה שראיתי בשידורים של הטלוויזיה האנגלית אז, אני הייתי בטוח שישראל הפכה למדינה פשיסטית. עכשיו, ברגע שאין לך את עלי התאנה של המרכז שמאל בממשלה, תוך יומיים ישראל בעולם למדינה פשיסטית. לצערי הרב, יש אמת בדבריך. זה לא אומר שאי אפשר לעשות יותר, אבל תודה רבה לך. עורך מעריב, כרגיל נעים מאוד לארח אותך. אני רוצה לפרסמות, תכף אנחנו נרחיב עם מה שקורה בדרום, ובמיוחד עם האירוע המזעזע של אונס הילדה בת 10, עם עקיבא ביגמן מישראל היום, תהיו איתנו. ערב טוב לכם, חזרתם אלינו, אנחנו עכשיו ננסה להרחיב טיפה על האירוע המזעזע שהיה בדרום ובכלל מה שקורה עם הבדואים בנגב. ערב טוב לעקיבא ביגמן, ישראל היום. ערב טוב שמעון. ואתה מפרסם היום מאמר שהכותרת שלו, האונס בנגב, תרחיש האימה התממש. כן. תסביר. כן, תרחיש האימה התממש במובן הזה, תמיד יש תרחישים יותר מפחידים, אבל תרחיש האימה התממש במובן הזה שעד עכשיו מה שאנחנו הרגשנו ומה שעסקנו בו היה עבירות רכוש. ואתה יודע, אנשים, יש איזה מין אווירה כזאת של מין ומדבר כזה, איזושהי שעננות, זה שילוב כזה של הכיף שיש בלגור בנגב, ואנשים שלא נועלים את הבתים וכולי וכולי. צריך להגיד רק לצופים, צריך להגיד רגע לצופים, אתה גר ברתמים. נכון. המקרה המזעזע ירה בהר נגב, אנחנו לא נגיד איפה. נכון. אבל אתה גר באזור. נכון, נכון.
והרגשה היא, זה גם קשור למה שרונן אומר, כלומר הרגשה היא שעוסקים בנושאים של עבירות רכוש, ואנשים אומרים לעצמם גם, בסדר, לא נורא, אז מקסימום מה כבר יקחו לי, מה יש לי בבית, מין הומור כזה, מה יקחו, את המחשב הישן וזה וזה, עם איזה מין הרגשה של אולי נשלם פרוטקשן, וכאילו זה יעבור, אז קצת יגנבו אופניים, יקחו קצת עגלים מהזה, ומה שהיה, זה לפני שבועיים בעצם, אבל פורסם בצורה בולטת השבוע, מה שהיה, זה חצייה של הקו הזה, והבנה, שזה לא נגמר רק ברכוש, וזה יכול גם להגיע... אתה מדבר על האונס המזעזע של ילדה בת 10, על ידי שלושה בדואים שפורצים לבית שלהם, על ידי אחד או שניים או שם. בואו נעשה סדר בפרטים. מדובר על לפני שבועיים בליל שבת, זו חוליה שפרצה בשלושה מקומות שונים, שלושה יישובים שונים לבתים, באותו פרק זמן. הם הגיעו בסביבות חצות לאותו מקום, פרצו לבית, ובמהלך השוד אחד מהשלושה ביצע אונס באותה קטינה. אתה מפחד בתור תושב רתמים היום? אני לא אגיד לך שאני מפחד ברמה עמוקה, אבל כן, יש הרגשה, יש מועקה. יש מועקה, יש הרגשה קשה יותר בלב, הרגשה שזה יש משטרה, יש כוחות. אידיליה שאנחנו חיים בה שמתנפצת, ואני אומר, שוב, ההבנה הזאת, שזה לא... כן, אני חושב שהם נלכדו, נכון? הם נלכדו, כן, כן. זה פורסם אחרי שהם נלכדו. הם נלכדו, אגב, כשהם פרצו לעוד מקום, חמישה ימים אחר כך. תפסו אותם במהלך עוד אגב, בריצה. אגב, קטנו אותך, אני רוצה לשמוע על האווירה, שאתה נוסע בנגב בלילה. אתה פחות שיזרקו אבנים, אתה חש קצת פחות שעשה ביטחון. זה, אתה יודע, זה יושב באיזשהו מקום בראש. זה לא שאתה, אם הייתי חי כל הזמן באווירת פחד ואימה כזאת, אני מניח שלא הייתי חי שם. אבל כן, יושב לך בראש, יש מקרים של יהודי אבנים לעתים, תאונות דרכים, התנגשות בבעלי חיים בכביש, גמלים, שזו תופעה מאוד מסוכנת. נוסעים עם ארבע עיניים פקוחות בלילה, נוסעים לאט, זה מאוד מסוכן. ועכשיו, גם התובנה הזאת, שחוליה מסתובבת, ויכולות להיות עוד כאלה, נכנסים ליישובים, נכנסים לבתים, ואנשים מסוגלים לחצות את הקו האדום הזה, שבין רכוש לפגיעה בנפש אדם. אתה בעצם אומר אתה אומר שתרחיש האימה התממש, כלומר שהם עולים פה מדרגה. ואני שואל אותך, מה קרה? יש להם יותר ביטחון? מה קרה שפתאום הם עושים את עליית המדרגה החמורה הזאת? תראה, מה שקורה בסופו של דבר היא שהמחשבה שיש איזשהו גבול שאתה יכול להגיד, הגבול שבתוכו אנחנו נגיד נחיל את התופעה, גניבה קצת בסיסי צהל, קצת מיישובים, קצת מזה, ושזה לא יעבור הלאה, המחשבה הזאת היא פשוט לא נכונה. ואם אתה לא מציב את הגבול ברכוש, אז זה יגיע הלאה גם לנפש. ואם אתה לא מגיב בצורה נחרצת ונוקשה, כשיש את העבירות הקלות יותר, אתה תגיע לדברים החמורים יותר. אתה בסוף תתמודד במקום הבא. עקיבא, אני יכול להגיד שאתה שייך לפלג היותר ימני במפה, ולא מסונף של נתניהו. מותר, מותר. עכשיו, יש לי פה ויכוח עם רונן שובל, והוא קצת הביך אותי. מה אתה אומר על העניין של משילות וריבונות, בתור תושב נגב, שנשמע לי כמו מתנחל, כמו בהם שהייתי מתנחל? לא, יש לך טיפה טענה? לא, בוודאי, תראה, יש משבר חמור של ריבונות ומשילות בנגב, ולא רק בנגב, וזה לא חדש, זה לא מהיום. אלו תופעות שמתמשכות הרבה שנים. בוודאי שיש טענות גם כלפי ראש הממשלה וכל מי שמנהל את הממשלה בנושא הזה. זה, אי אפשר להתווכח על הדברים האלה. זה לא שאלה בכלל. יכול להיות ויכוח פוליטי, אם אתם רוצים לנהל אותו, אני אשמח. לא יודע אם זה המקום. האם מישהו אחר יעשה דברים אחרת? אתה יודע מה? אפשר לנהל ויכוחים, הרבה ויכוחים. האם, אתה יודע מה? ודאי שיש אחריות על ראש הממשלה. נפתלי בנט או גדעון סער. בואו נפתח את זה. הם לא ינסו לעשות משהו אחרת? יכול להיות שהם ינסו לעשות משהו אחרת. אתה שואל אותי, הערכתי האישית, כן. אני לא חושב, גם התפקוד שראינו שלהם במקומות שכן שירתו בהם, וגם מצורת ההתנהלות, להערכתי, אנחנו לא נראה מהפכה דרמטית, כמו שאנשים כמו למשל רונן חושבים, אבל וואלה, אני מוכן לנסות. לא, אוקיי, אם אתה מוכן לנסות, זה כבר התחלה טובה, אז אולי כדאי לשנות הצבעה, אבל השאלה שאני שואל לי... שאתם תנסו. לא, אוקיי, השאלה שאני שואל לי, אוקיי, לא חשוב מי, לא חשוב מי. מה צריך לדעתך לעשות, ואם אתה מזהה פה, שזה סתם עניין של פשע, או שזה מעבר מפשע להקשר לאומני? אז תראה, הנושא הלאומני בנגב זה תמיד מרחף שם, זה באמת החשש. אני יכול להגיד לך מה שאני יודע, משיחות עם הרבה אנשים, אנחנו לא שם. אנחנו נמצאים בפלילים, אין התארגנויות רציניות, גדולות, משמעותיות, של פשיעה עם הקשרים לאומנים, אבל תשתית פלילית וגם תשתית הברחות יכולה בקלות להפוך גם לתשתית פחה, זה ודאי. עקיבא, השבוע פורסם, שאחד מתרחישי היחוס של הצבא בנבטים, זה שבשעת מלחמה, חוליה מהפזורה, מסתובבת בנבטים ונלחמת. ויורה על טייסים, ויורה על מטוסים, ומנסה למנוע מהם להמריא.
זה אחרי ששינו את נתיב הכניסה לנבטים, אני רוצה להזכיר, כי טייס של חיל האוויר חטף מכות בדרך. נכון, נכון. אבל אני רק רוצה לומר, תרחיש ייחוס של צבא, וטוב שכך, צבא יש לו המון תרחישי ייחוס, זה לא אומר שהמודיעין שיש היום אומר שזה תרחיש סביר. אוקיי? זה תרחיש ייחוס, זה לא אומר שיש להם... אתה מרגיע אותנו עכשיו בעצם? אם היה עכשיו מודיעין... אתה מרגיע אותי? כן, אני גר שם, אני צריך בכל זאת איזה... יש לי תודעה כוזמת, אתה מספר עצמו סיפורים שהם בסדר. אבל אתה יודע מה אני מספר לילדים שאני הולך בתל אביב בלילה? אתה רוצה שאני אחיץ אותך? אבל אני רוצה לומר, מה צריך לעשות? וזה דבר שאני התחלתי גם לבדוק אותו בזמן האחרון. היה כן שינוי דרמטי לפני כ-10 שנים, ששינו את הוראות הפתיחה באש בשמירה על בסיסי צה"ל. והיה נהוג, אתה מדבר עם חיילים ותיקים, חיילים ששירתו בשנות ה-70, 80, 90, ואפילו תחילת שנות ה-2000, מי ששמר על בסיס, ובעיקר על בונקר תחמושת, היה מבצע נועל מעצר חשוד שמסתיים בירי. אתה רואה מישהו בלילה למאזינים שלא מבינים מה מדובר, אתה שומר בבונקר תחמושת, מגיע איזשהו אדם לא מזוהה, אתה אומר, עצור, עצור והזדהה, פעם היא אומרים גם עצור סיסמה, עצור או שאני יורה, אתה משקשק בנשק, אתה יורה באוויר, בסופו של דבר אתה יורה לכיוון רגליים, ולאחר מכן למרכז מסה. זה כשבן אדם לא מזדהה כל כך הרבה זה. מי שינה את זה? זה משהו שאני מנסה לברר. אני יודע כרגע בערך באיזה פרק זמן זה שונה, בסוף העשור, העשור הראשון של שנות ה-2000. כלומר, זה לא הפצר הזה. כולל, לא, כולל, כולל, אגב, יש אירוע מאוד מפורסם של דוץ בתוך מחנה בית ליד, שחיילים שעשו פשיטה על אגף אחר של הבסיס, והשומר בבונקר לא הודכן, והוא ירה בחיילים ונהרג קצין. בתחילת שנות ה-90. אז רק להבין עד כמה זה היה מובן, מובן מאליו שיורים בהגנת מחנה. והיום באים חיילים לצאלים, כמו שאני בא וכמו שרבים באים. אתה צריך להגיד תודה שנותנים לחיילות לשמור עם הנשק. ולא בלי מחסנית. אני רואה שמה, אני רואה חיילים מתחננים שיעזרו להם, שישמרו להם על הציוד. צאלים זה הזיה. לא, אבל זה מתחיל מזה. זה מתחיל מזה. שם זה המקום הכי מובהק, שם זה צבא. שם זה הריבון, זה לא אני שהריבון צריך לשמור עליו, זה הריבון המובהק עצמו. שם זה מתחיל, שם אתה מציב את הקו אדום, ומשם הדברים נגזרים גם הלאה. אם בן אדם יכול להיכנס לבסיס, וכולל נבטים, שזה מטורף, בדיוק דיברתי לפני שבוע עם מישהו, ראיינתי את צביקה פוגל, אמרתי לו, מה אפשר לעשות? תראה לי דוגמה שזה עובד. אומר, תראה, חיל האוויר, אף פעם לא פורצים. הנה פורצים. שעה אחרי שאנחנו מדברים, חיל האוויר. אז אני אומר, אם אדם יודע שהוא יכול להיכנס להסתובב בבסיסי צהל, לקחת תחמושת, כולל תחמושת נפיצה, לזרוק רימון הלם על חיילים, להסתובב בנבטים ולא ירו בו. כלום. מה זה? ולא ירו בו, בדיוק. אם הוא יכול להיכנס לבונקר תחמושת של צהלים, למה שהוא לא ייכנס אליי הביתה? כשהוא בורח מהמשטרה לתוך... בדיוק. לתוך בסיס חיל האוויר. בדיוק, אז אני אומר, קודם כל הדבר... תקשיב. הדבר, זה מדהים כמה הם מרגישים בטוח בתוך בסיסי הצבא. לכן אני אומר, הדבר הקל... זה פשוט לא יאומן. הדבר הקל לעשות, קודם כל, זה שלהחזיר נעלי פתיחה באש של הצבא, אתה שם הריבון, קודם כל, שהוא יהיה ריבון. אז אחרי, זה שלב ראשון. אחר כך היא נגזרת גם אלינו. שלב שני, כמו כל דבר, אנחנו מדברים פה במונחים צבאיים כל הזמן, להעביר את המלחמה אל הצד של האויב. מה זה אומר? האוכלוסייה הבדואית היא לא אויב, אני מתכוון במובן הזה שהחיכוך של, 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 של הגשמת הריבונות צריך להיות בתוך הכפרים. צריך ללכת לכפרים ולהתחיל להפעיל שם מדיניות סטייל החלונות השבורים. עקיבא, בוא נשנה תורות הפתיחה באש. של אכיפת חוקים, חוקים בסיסיים, חוקי תנועה בתוך כפרים בדואים, מי שנוסע בלי חגורה. רגע, לסיום, צריך להתחיל לחוף ריבונות בדברים האלה, לפני שפותרים את הסוגיות הגדולות של הקרקעות. לסיום, עקיבא, האם אתה רואה שינוי מצד מועצה אזורית הר נגב, מטעם המשטרה, יש זעזוע ונכונות לעשות משהו אחר, או שצפוי לנו עוד מאותו הדבר? לצערי שתי התשובות נכונות, כלומר יש זעזוע, יש זעזוע, מבינים שיש כאן איזשהו חצייה של קו אדום וכו' וכו', אבל אני פסימי, אני לא חושב שזה יוביל עכשיו לאיזשהו מהפכה, אני רוצה להאמין שכן, אני גם פועל לכך שכן, כי אני חושב שהאירוע הזה צריך לגרום לכולם להתעורר, צריך לגרום לשינוי, קו פרשת מים. כמו שכתבתי בטור, שצריך לשנות את המשוואה, מה שהיום קוראים לו יחסי שכנות עם הבדואים, הרבה פעמים זה יחסי חסות, ואת הפרדיגמה הזאת צריך לשנות. וצריך לשנות אותה בצורה נחרצת, וזה יכול להיות שזה יגרור גם הגברה של החיכוך עם האוכלוסייה, מה שהרבה פעמים הראשי מועצות ומפקדי המשטרה לא אוהבים, אבל צריך לעשות ברירה. את זה לתקופה מסוימת, ובסופו של דבר זה יביא רק יותר שקט. עקיבא ביגמן, ישראל היום, אם אתה נוסע הביתה, אני אומר לך, עשה בזהירות, תהיה רני. נוסעים בתוך מדינת ישראל, בתוך הארץ שלנו. כל הכבוד שיש לי את הארץ גם בנגב. גם בנגב. כל הכבוד למי שיושב בתל אביב עוד מעט זה יהיה. דקה פרסומות ותחזרו אלינו. תודה רבה לך, עקיבא. תודה רבה.
חזרתם אלינו, ועכשיו לאייטם קצת יותר משמח, האייטם המזעזע מקודם, שאני מקווה מאוד שיסיקו לנו את המסקנות. ערב טוב לברד בן סעדון, יהיה כפתוע, ואתך אנחנו מביאים לפה, כי אתם, לפני חודש, מגיע לכם מזל טוב, יצור ראשון של היין, שאני צריך להגיד, אני מאוד אוהב את הפורט שלכם, יצור ראשון של היין שלכם למדינות המפרץ, איחוד האמירויות. נכון, קודם כל אני אגיד לך שזה... איך מהשומרון, מאזור רחלים, מגיעים לדובאי? טוב, אז קודם כל מרחלים לפה לקח לי שעות, וזה מסירות נפש לגור בתל אביב, ממש כך. סחקן, אני חולה למתנחלים שאומרים את זה. אני זוכר שהגעתי להורים של אשתי באופרה, כן? ושאלו אותי מאיפה אתה, באמת, מראשי התיישבות, אני לא אגיד שמות, אמרתי, אני גר בתל אביב. אז הם אומרים לי, גם זו ארץ ישראל. די, כאילו, חבר'ה. בקיצור, וחצי שעה רק בחניון, עזובנו. עזוב. אתה מבין מה אני אומר? סליחה, כן. בקיצור, אז אנחנו באמת לפני כחודש עשינו משלוח ראשון לאיחוד האמירויות, לדובאי. לא כולם מוסלמים שם? אז מתוך 10 מיליון תושבים, 9 מיליון הם אינם מוסלמים. 9 מיליון אינם? נכון, ועוד כ-30 מיליון תיירים בשנה רק בדובאי. אז תבינו איזה פוטנציאל של אנשים שבאים ומחפשים ליהנות, לשתות יין מעניין. ובנוסף יש גם עניין של הסכמי אברהם יצרו איזושהי אופוריה, ואנשים רוצים להיות חלק. אז גם לשתות כוס יין בלובי של המלון זה להיות חלק. אבל איך הגעתם? איך הרכב מהשומרון יוצר קשר עם דובאי, ואיך אתם לא פוחדים בכלל לחשוב על זה? אני הייתי חושב שדובאי ישמע יהודה ושומרון, כן? אז קודם כל, אנחנו לא פוחדים משום דבר, בטח לא מזה. אוקיי. אנחנו 40% מייצאים לחול, ובעקבות פעולה שעשה יוסי דגן, שהוא ראש המועצה האזורית שומרון. ראש המועצה שומרון. נכון. ואני חברת מליאה במועצה, אז בהחלט הוא הציע, יצר קשר ועשה את הניסיון הראשון. יש לציין שאני עוד קודם, מהרגע שנעשו ההסכמים, הייתי בקשר עם לקוחות, שאני יודעת שיש להם עסקים באיחוד האמירויות, וביקשתי מהם עזרה בחיבורים. וככה בעצם הגענו גם לאנשים דרך יוסי דגן, וגם לאנשים אחרים, והמשלוח הראשון יצא... איך הם מגיבים ליין הישראלי, ליין מהשומרון? אז הם, קודם כל, לישראלים הם מגיבים בהתרגשות גדולה מאוד מאוד. הם מכנים אותנו משפחה, הערכו אותנו בסלון. מעניין מאוד שהפוליטיקה היא בכלל לא משחק. הם אומרים, זה לא רלוונטי, זה לא חלק מהשיח. אנחנו צריכים להפשיר את הקרח בין העמים, אני מצטטת. יפה, ועל היין עצמו הם אהבו אותו? היין עצמו, הם בהחלט אהבו אותו. מה היא תגיד? היא תגיד שלא אהבו אותו? לא, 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 לא. יש לנו 14 עינות, חלק אוהבים יותר, חלק פחות. אחד בטוח, אתה תאהב מה שבטוח לקראת פורים, אנחנו עוד אותו בחג הזה. אנשים מחפשים לתפוס ראש, פורטורה, זה כוסית של טורה. אין סיכוי שאתה לא... פורטירו. פורטורה. פורטורה, כפורט וטורה. אגב, פורט זה היין המתוק, נדמה לי על שם העיר פורט מפורטוגל, פורטו בפורטוגל, נכון. בפורטו, ששם זה התחיל ה... זה אותו סוג, אותו ייצור. כן, מתוק, כמי שאוהב את הדבר הזה. השילוב בין מתיקות לכהל גבוה, מובטח לך שלא תדע מה ההבדל בין אמן למרדכי. ורד בן סעדון, תודה רבה, שיהיה לכם בהצלחה, תמשיכו לייצא ולהדיר את שמה של ישראל. תודה רבה. פרסומות, ואז נחזור לדרום תל אביב. הפעם לא לדרום ישראל, לדרום תל אביב, יהיה פה דורון אברהמי. נשמע למה שפי פז עדיין יושבת בבית שלה. תודה. תודה רבה. חזרתם עלינו, ארוחות פה התלהטות לפני שחזרתם אפילו, כי תחו לדבר על נתניהו, כי כמו שאמרנו לכם בקצה של כל משפט עברי, שב נתניהו וכל ג'חנון. ערב טוב לדורון אברהמי, ממובילי המחאה, המאבק במסתיינים בדרום תל אביב. ערב טוב. תשמע, שפי פז יושבת בבית שלה, במעצר בית, יותר מ-61 יום, ואני אגיד לך משהו, זה מזעזע וזה מטורף. למה היא בבית? למה היא עשתה? מה היא עשתה? היא עשתה, כאילו, משטרת ישראל רצתה לתפוס אותנו, לחנוק אותנו קצת, להפליל את המאבק שלנו, ואז מה היא עשתה? היא אספה, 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 והתחילה להאשים אותנו בריבוי עבירות. מה זה אומר? זה אומר שהיא תפסה אותנו על גרפיטי פה, גרפיטי שמה, ובעצם הלבישה לנו... על גרפיטי, יושבת במעצר בית, על גרפיטי מעל 60 יום, והיא נחשבת כמסוכנת. ואז יש לנו מעל 20 כתבי אישום. אלי, כמה זמן היא עוד תישב? כמה זמן היא עוד תישב? 60 יום, אבל עד מתי? הפרקליטות דורשת עד תום ההליכים. מתי יגמרו ההליכים? זה יכול לקחת שנה, שנתיים. האגודה לזכויות האזרח לא עוזרת לכם? האגודה לזכויות האזרח זה... אבל פורים מגיע, פורים מגיע. איך אנחנו יודעים שפורים מגיע? שרונן מספר בדיחות. אין לנו הגנה מאף אחד, אנחנו בודדים בשטח. אם תרצו, תומכים בנו.
אין הרבה גופים ש... התנועה שרונן הקים? אין הרבה גופים בארץ שבאמת תומכים ובאים ונותנים לנו... אז רונן התחיל לדבר איתך לפני השידור, על בנימין נתניהו וממשלת ישראל. בוא תגיד את האמת, מה אתה חושב? את האמת? את האמת היא שאני לא... אני חושב שנתניהו מפחד לגעת בתפוח אדמה הלוהט הזה שנקרא דרום תל אביב. ובכלל, זה לא רק דרום תל אביב. אבל אמיר אוחנה התחיל את הכהונה שלו, הוא כן בא לסיורים, הוא כן בא לניסה לעשות לעזור. כשאמיר אוחנה רואה ששפי פז יושבת בבית, מה הוא אומר? הוא לא אומר, הוא לא אומר. ניסיתי, תראי, אני אגיד לך את האמת, אני ואמיר חברים נורא טובים. הוא אחלה גבר. הוא אחלה גבר שבעולם, אבל קצת התאכזבתי. אז למה שלט ישראל לא פותר את הבעיה עם המסתננים? למה? היא לא רוצה להתעסק עם זה. נוח לה... אנחנו רואים שאפילו... לא, אפשר להגיד לך, נוח לה... ניסו להעביר, ניסו להעביר חוקים, ובגץ פסל שלושה פעמים, החלטות של משהו בסדר. צריך להגיד את האמת. צריך להגיד את האמת, אבל אני יכול להוציא חוקים שלא יהיה להם נעים להישאר פה. ואנחנו עושים הכל כדי שיהיה להם נעים. אנחנו משלמים להם מענקי לידה, קצבאות ילדים, אנחנו נותנים להם עבודות, עיריית תל אביב מסבסדת להם כל מיני תלושי מזון. למה שהם ילכו הביתה? נעים להם פה. נעים להם פה. גם רואים שעכשיו האיחוד האירופי, האיחוד האירופי שולח אותם הביתה. לא, האיחוד האירופי מזרים לפה הון תועפות כדי שהם יישארו פה. זה חייבים להגיד. שהם מגיעים לאירופה. ומה קורה איתנו? אנחנו נתקעים. אנחנו עם ריבוי עבירות, ומה שאני מבקש מהציבור, ואם עכשיו אתם יושבים ליד גוגל, הזכות למשפט צדק, כנסו בבקשה, תתחילו לעזור לנו, כי המשפט שלנו זה המשפט של הימין. אנחנו רוצים להוכיח לכולם שמה שאנחנו מקבלים זה רדיפה, הפללה. מנסים להשתיק אותנו ומנסים לסתום לנו את הפה. אנחנו לא ניתן שישתיקו אותנו, אנחנו אף פעם לא נשתוק, גם אם יגישו עוד כתבי אישום ויהיה לנו עוד כתבי אישום בבתי המשפט, עדיין אנחנו לא נשתוק. אנחנו לא נשתוק עד שדרום תל אביב תהיה חופשית, עד שפתח תקווה תהיה חופשית, עד שנתניה תהיה חופשית, עד שאלת תהיה חופשית, עד שהילדים שלנו לא יפחדו ללכת ברחובות, עד שההתבוללות הזאת תפסיק פעם אחת ולתמיד. אבל תשים לב שהבעיה של המשילות והריבונות זה אותה בעיה שהתחלנו איתה בנגב, ובגליל, ובדרום תל אביב. למה אנחנו לא לוחצים את... דור, למה לא לוחצים את הליכוד יותר? אני לא לוחץ את הליכוד. אני כבר התאכזבתי מהליכוד. אני עזבתי את הליכוד, אני עברתי לסמוטריץ'. כי סמוטריץ' מגיע, סמוטריץ' מטפל, ואני, כנראה שהוא היחיד שאני יכול לצמוך עליו. סמוטריץ' מטפל. אתה יודע על מי אני סומך? אתה יודע על מי אני סומך? על אבינו שבשמיים ועל הראל סגל ושלזינגר, שעכשיו אנחנו נעביר להם את השידור. תודה רבה לך דורון אברהמי, תתרמו, זה חשוב. תודה רבה לך רונן שובל.